אורדן בן רבקה התפעלה עליו ברחמים בריאות איתנה, משאלות ליבו לטובה. תודה ואת כל המשפחה היקרה, חיני רצון ונאמר אמן. שלומי אבוטבול היקר, תעשו לו כפיים. חברים, לפי בקשת המשטרה, מי שלא רוקד שעלה למדרכה, תן לי! חיים הטוב, משלח אבותינו שרה רבקה, רחל וגל, שלום, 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 חי. שרה רחל בת ויביאן, רבקה בת ויביאן לרפואה שלמה, אינה רפנה להם סוטו, תגם באדם, חיני רצון ונאמר אמן. ההולכה הבאה היא לכבוד כל משפחת מירלשווילי, לכבוד כל השוטרים שמלווים את האירוע. תעשו להם כפיים! איזה כפיים של זקנים ואתם עושים, תן להם דבר! יאללה!
מאיר תעשו לו כפיים. רבי מאיר נאמן היקר, כבוד התורה, זכות ההולכה הזו. תשבח וזכה אתכם לבנות בית הכנסת בקרוב, קהילת של הרב מאיר, מאורות. תעשו כפיים לרב מאיר היקר שלנו. שברך ותאמר מרצה ויעקב משה ואהרון ושמו יברך את הרב מאיר היקר לבריאות והצלחה. שאלות ליבו לטובה זכות תורה תגיד בעדו ובעד כל הציבור היקר. כן יהי רצון ונאמר אמן. זוהי הודעה האחרונה לפי בקשת המשטרה, מי שלא רוקד שיעלה למדרכת תלם.